מוריי ורבותיי, קהל קדוש, עם ישראל, בכל מקום שאתם ברוכים תהיו להשם. הארגון הקדוש בחגבי הסלע יוצא במבצע עולמי שנקרא קדושים תהיו. עם ישראל, עם קדוש להשם. מה זה עם קדוש? עם מובדל. אנחנו שונים. במה אנחנו שונים? שיש לנו פיצות ושוארמות יותר טעימים מכולם? אנחנו שונים בזה שאנחנו לא מתעסקים עם תאוות, שאנחנו לא יורדים לדברים נמוכים, שאנחנו נקראים אדם מלשון אדמה לעליון. יש צרות גדולות בכל ארץ ישראל, בכל העולם כולו. עם ישראל בכל המקומות סובל בכל מיני עניינים, בנפש ובגוף ובממון וברדיפות של גויים, וידוע שכתוב בתורה, ולא ייראה בך ערוות דבר ושב באחריך. כשיש ערוות דבר, כשיש פריצות, בורא העולם אומר, אני לא פה, אני הולך, תסתדרו לבד, ואיך אפשר להסתדר בלי השם יתברך? זה נקרא הסתר פנים. קדושים תהיו. זה המבצע שחגבי הסלע עושים, למען עם ישראל, לרפואת כל עם ישראל, להגנת החיילים, להגנת כל עם ישראל. כולם צריכים להצטרף לדבר הזה ביחד. הרב קוק, מורינו ורבנו, אמר, ספינת הגאולה עוד מעט כבר משחררת את החבלים ויוצא. מי שמתחזק, מי ששובר את האייפון, לא רק שובר את האייפון מהכיס, הרב קוק אמר לשבור את האייפון במוח, להכניס תורה, להכניס דברים טובים, להכניס מחשבות טובות ודיבורים טובים. הוא זוכה להיות בתוך הספינה, אין קץ ואושר לעונג ולחיוך שלו. ומי שלא יעשה את זה, אז הספינה תלך, וחס ושלום אין קץ לדמעות הקשות שלו, שזה הרבה יותר מדמעות של אמא שנפרדת מהבן שלה באושוויץ, כשלוקחים אותו לחתוך אותו באקציה לעינינו. מוריי ורבותיי, הנושא של הקדושה בדור שלנו, זה האלף השישי, זה הניסיונות הכי קשים, במידת היסוד. הניסיונות הכי קשים שיש בעולם. מצד שני, בגלל שיש את הניסיונות הכי קשים, יותר קל לחזור בתשובה. למה? כי פעם עד שהיו משיגים עבירה היה לוקח 60 שעות. היום אפילו 60 שניות לא צריך, מגיעים לשיא הטומאה. אז אנשים כבר נמאס להם מהטומאה. זה דור שכולו חייב, דור שכולו זכאי. למה אנחנו דור שכולו זכאי? כי הדור כולו חייב. כבר את כל העבירות מצינו. די, ראינו, הכל אבל, הכל ריק. ואני לא אומר את זה לאף אחד, אני אומר את זה לעצמי. שאני אזכה לחזור בתשובה, שאני אזכה לקיים את קדושים תהיו, שיהיה בי דעת. האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת. זה ברכות סמוכות. לא להיות בקדושה, זה להיות משוגע. אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נחשב רוח שטות. נחכים, נהיה צדיקים, נהיה בעלי דעת. כל השלום בית תלוי בזה. כל הסיפוק והאושר של החיים של האדם תלוי בזה. המזל של האדם תלוי בזה. לכם מוריי ורבותיי, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני. קדושים תהיו, למחוק תמונות לא צנועות, לזרוק מכשירים לא צנועים. הרב קוק כתב במכתב, מי שרוצה יבוא אליי, אני אראה לו את זה. מוטב לעלות לבניין 100 קומות ולרדת משם, להתנפץ כל הגוף לרסיסים, מאשר רגע אחד להחזיק מכשיר שיש פה פוטנציאל להגיע לדבר לא צנוע. קדושים תהיו, בעזרת השם, תהיה השנה הזאת שנת רחמים. כולם מדברים על גאולה קרובה. למה היא מתעכבת? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהגאולה תהיה בטילים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהגאולה תהיה באטומים. הקדוש רוצה לחבק את כל היהודים שכולם חוזרים בתשובה שלמה. אשתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.